ובוא נראה לי שווה שנעשה שני הבחנות. אחת, אם אתה יכול ויש לך, זה התמונת ראי הנג... הנגטיב של השבע בקשות. דיברת על למשל ריצוי, כן. או חוסר ייחודיות וכדומה. זאת אומרת, אני היום כמאזינה ומאזין, בוגרים, מתבגרים, בסדר? לא... הסמנטיקה פה חשובה. כן. איזה סוג של תופעות אני יכול לזהות בחיים שלי? שקשורות להיותי בעבודה, להיותי בן משפחה, להיותי חבר או חברה, להיותי בן או בת זוג, לא קשור דווקא להורות הרי, נכון? זה קשור להכל? <אח> איזה דפוסים נוצרים, שליליים, נוצרים מאהבה שתלויה בדבר בילדות. אז דיברנו על... למשל בוא ננסה לעשות את זה סכמטי זה פשוט. אז רק כדי to set the stage אמרת בתחילת הפרק תראיין תוביל נכון אז אני אומר בוא נתחיל מהנגטיב ואז נעבור על הבקשות לאיפה אנחנו יכולים לייצר לזה מה זה אפשר אפילו ביחד יאללה בבקשה נעשה את זה ביחד בבקשה אבל בוא נשים רגע כותרת על בגרות וילדיות שתלך איתנו לכל אורך הבקשות כן, שתהיה לנו שפה משותפת כן. הסממן שהכי פשוט לכל אחד ממאזינינו, בני ה-25, 35, 55, לדעת באיזה תחומים בחיים שלי אני בוגר, התבגרתי, באיזה תחומים בחיים שלי אני ילד, זה הסקאלה שבין נוקשות לבין גמישות. אוקיי? בן אדם שהוא בוגר, אוקיי? כשאני בוגר בתחום האוכל למשל, אז אני יכול לשבת במסעדה ואני באמת יכול לבחור מה לאכול, מתי לאכול וכמה. וכשאני ילד, אני תגובתי ואני חייב לאכול. אני, אני מופעל. אני מופעל ואני חייב לאכול משהו מסוים וגם אם אני לא אוכל אותו זה יעסיק אותי ללא הפסקה. אותו הדבר בתחום הבחירות העסקיות, אוקיי? אם אני פועל כמבוגר, אני חווה גמישות. אני לא חווה תגובתיות ואוטומטיות ונוקשות, שאלה הסמנים של הילדותיות. ואז כשמישהו מציע לי הצעה, אוקיי, מישהו רוצה להיות שותף שלי ושם 50 מיליון בעסק שלי, אני יכול לשבת בנחת, לחכות 3-4 שבועיים, 4 ימים שבועיים, האם זה באמת מדויק לי, האם זה לא באמת מדויק לי, ולקבל החלטה מתוך מקום גמיש וחופשי. אבל אם אני, אה, אנשים מדקלמים, הם חושבים שהם מבוגרים, אומרים לי משפטים נורא יפים כמו זה ניצול הזדמנויות, זה, זה, זה מושלפה בחיים, זה, אם לא ניקח את זה נאבד את השוק אה, אה, בתחום, אה, או הסדנה הזאת, עכשיו יש מחיר מבצע, אני חייב להירשם עליה. אתה יודע, העולם הכלכלי הוא גם מתבסס על זה שכולנו ילדים ופועלים מתוך הפיתויים שמוכרים לנו. מחפשים הורים, כן. אובססיביים. אז ברגע שאני רואה את עצמי במתח וחייב לקבל את החלטת או חייב להצליח באתגר הזה, כנראה שילד בן ארבע או בן שנתיים מנהל אותי, זה לא אומר שאני יכול להפסיק, זה בסדר גמור, הרבה חמלה וסליחה עצמי כן. צריך כשאני פועל מתוך הילד הזה. אבל אם בלילה... בסוף אנחנו מדברים פה רק כדי להרוס לא איזה שהם דרגות חופש ובחירה מאוד שתי, אקטיבית. לא, שתי, כתב, שתי, כן. שתי אה, אה, קצוות של הסקאלה, אוקיי? אחד זה נוקשות ואובססיביות ששם אנחנו יודעים שילד פגוע מפעיל אותנו גם אם הוא מדקלם משפטים של מבוגרים. כן. מצד שני זה גמישות וחופש בחירה. כן. וגם המשפט שאני אוהב להשתמש בו זה אתה באמת יכול לבחור רק במי שאתה יכול להיפרד ממנו. או אתה באמת יכול, אתה בחירה חופשית היא רק ממשהו שאתה יכול לוותר עליו. כן. ועכשיו כשנלך לבקשות אז נוכל לראות את המאפיינים בתוכם. בוא נראה. אז נגיד בקשה לבית, זה בקשה להרגיש מוכלים ומוגנים ומאוזנים. הבקשה הזאת היא בעולם המבוגרים. ההיעדר שלה מתבטא במאבק אינסופי להגדיל את הבית, את כמות הבלטות, את גובה הקירות, את כמות האבזרים, כאילו נגיד אם מישהו היה עושה על זה מחקר בלוטות אמורנליות או מוח הייתי שולח אותו לאיקאה למדוד לתורים ולתורים באיקאה אפשר היה לראות את, את המאבק ליצור בית פיזי שמבטא את זה שאין בעצם בית אה, פנימי אין בית רגשי. המאבק <אח> לכבוש אדמות המאבק <אח> ל, אה, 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 להשיג עוד ועוד אה, בני ברית אבל מאבק אני מדבר לא על אה, כן. חופש בחירה. כמו כן. שאמרנו קודם, ההיעדר אה, של בית מתבטא בעולם הרגשות בצורה מאוד ברור. מי שחווה את עצמו כראוי לבית, כילד, אה, לא קשה לו עם קושי. כשהוא עצוב, כשהוא מיואש, כשהוא כועס, זה לא שלילי בעיניו. הוא חווה מגיל מאוד צעיר, שכשהוא באטרף של זעם, או כשהוא נורא שבור רגשית, יש איזה אמא או אבא שלצידו, הוא גם חווה אותם מתפרקים מדי פעם וזה לא סוף העולם ולא אה, שופטים אותם. הבית זה מקום שבו אפשר להרגיש הכל ואף אחד לא נבהל מרגשות קשים. אז אתה יכול בקלות לזהות בן אדם שמבוגר, שנפגע אצלו בקשה לבית, דרך זה שאתה אה, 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 אומר לו איזה משפט <laughs> ואתה רואה שפרצוף שלו כזה ככה, לו, אחי מה קרה? הוא אומר לא לא הכל בסדר הכל בסדר. אוקיי? לא, לא, עזוב, הכל בסדר. אוקיי? המערכת של ילדים, ילדים קטנים יש אותה, אוקיי? עכשיו אני עצוב, עכשיו אני כועס, מישהו מכיל אותי, שלוש דקות חיבוק, אני עובר ל... רק בחזרה לשחק. המערכת הזאת השתבשה אצלו לחלוטין, והוא, ההישרדות שלו הייתה מותנית ב... להדחיק את הדבר הזה. בחזות של סבבה, אוקיי? וזה, זה אחת ה... למשל, אחת האשליות שצריך להיפרד מהם בשביל לבנות תרבות חדשה. וזה האשליה של להיות בסדר או להצליח או הרמוניה זה אידיאלי בכלל. כאילו בן אדם מבוגר לפעמים הוא מבואס ולפעמים הוא שמח, לפעמים הוא מדוכא ולפעמים הוא, הוא אה, חוגג. וזה לא שהחיובי זה, אתה יודע, עוד סממן שלא... אין רצוי ומצוי מה שנקרא, לא. יש אני... גם וגם. יש גם וגם, ואז אתה, תראה את תעשיית הבידור למשל, תראה את תעשיית הפורנו, תהיה תעשיית הסמים. תראה את תעשיית הפסטיבלים הרוחניים. ממה הן מתפרנסות? מהמרוץ המתמיד של אנשים להרגיש טוב. והבריחה הטוטלית של, של המבוגרים בעולם הזה, מלבכות עם חבר ביחד על <laughs> זה שקשה לי עכשיו. אוקיי? אז זה, אלה, אלה סממנים של אובדן הבקשה לבית. כן. סביב ההכלה. וסביב ההאזנה זה, זה באמת המרדף האינסופי. ליותר נוחיות יותר כסף יותר חופשות. זו בקשה ראשונה. עדיין בקשה לבית. אוקיי. בקשה שנייה זה בקשה להנאה. אוקיי? אתה יכול לראות בעולם המבוגרים את זה, את החוסר בזה מתבטא בדרך שני קצוות. אלה שחיים בוויתור, ואני אומר אלה ש... וזה נורא לא מדויק כי כל אחד מאיתנו לפעמים חי בוויתור ולפעמים חי בדרישה. אבל מי שחי בוויתור, הוא החיים שלו למשל זה רק משמעות. אני בנתינה, הקמתי את המותה הזאת, תרמתי לה, אוקיי? והוא אה, מספר סיפור לעצמו ולעולם שהכל טוב, אפילו שהוא אה, הגוף שלו חולה, אפילו שהוא בחוסר אה, של, שהוא אוכל אכילת אה, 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 חירום כל החיים שלו, הוא מסתפק במועט, הוא לא נהנה משום דבר שהוא עושה, וזה בסדר, אוקיי? אני לא צריך להנות מהחיים. אוקיי? Okay, זה היתקעות בוויתור סביב הבקשה להנאה. וזה חשוב לעצור על זה שהדתות שעל ברכיהן גדלנו, והתפיסות הרוחניות הדומיננטיות, יש בהם הרבה אלמנט סקפני, נכון. וגם המדע בהרבה אספקטים שלו, הם עושים אידאליזציה מהתעלות על ההנאה. ההנאה נחשבת לבזויה שם. ושוב, אני, אה, המש... אני מאוד אוהב את המנטרה הזאת של ללמוד על טבע האדם מאדם מבוגר. זה כמו ללמוד על טעם של תפוח מתפוח רקוב, אוקיי? Okay? כדי לדעת מה אנחנו באמת מבקשים, צריך להסתכל על ילדים. לך, תראה לי ילד אחד בן שנתיים שלא עובר מהנאה להנאה להנאה להנאה, אוקיי? Okay? וזה לא בגלל שהוא תמים ולא בגלל שהוא מנותק, זה בגלל שהוא פשוט עדיין בן אדם בריא שלא ביתר על הבקשה השנייה, על הבקשה להנאה שלו. אני עובר לקיצוניות השנייה אנחנו עדיין בהנאה של אנשים שהמרדף אחרי הנאות. הוא החיים שלהם. ואתה יכול לראות אותו חוק מתוך הרצון למלא את החוסר הזה מתוך זה שהוא לא ראוי לזה באמת כן. זה ממש חביל בלי תחתית אתה תראה את זה בכל הבקשות. הוא חוזר ממסע עם יכטה בכל איי יוון וכבר בנתבג אתה רואה אותו. לא יודע מה, משלח וואטסאפים כדי לעשות את הסופה עם החבר'ה בגליל ואתה אומר וואי איזה בן אדם נהנתן וזה הוא לא יכול לרגע <אז> ליהנות מעצם הקיום שלו. מהמגע בין שפה עליונה לשפה התחתונה אתה יודע זה חיבור ממש ראשוני לחושניות ולקיום הפשוט שלנו. מאוכל של שעולה פחות מ 600 שקל הוא בכלל לא מתחיל להרגיש. ושוב תסתכל על ילדים ממה <laughs> הם נהנים. <laughs> <laughs> היה, <laughs> לי, <laughs> היה, <laughs> היה לי חוויה מכוננת עם זה שהלכנו עם ילדה שלנו לגן חיות פעם ראשונה. ואתה יודע, לקחנו אותה לפילים לאן אתה הולך אוקיי. <laughs> וכן. אתה יודע, בכלל okay. הורים מדברים על זה של לחוות את הפליאה של העולם באופן, את, את שחזור הפליאה דרך העיניים של הילדים זה אירוע מאוד משמעותי. אבל, אבל הנה, זאת, זה נכון, אבל תראה איזה אשליה, אני הייתי בתוך הסביב, מה זה הפליאה הזאת, וממה באמת נפתחים ונהנים. אתה, אתה יודע, עולים על הקולנועית שם ברמת גן, נוסעים לפילים. לה, תראי, וזה מגיע מאסיה. ו... הייתה היית שם להקה של דרורים על הדשא, אתה יודע מה זה דרור. הציפורה הכי פושטית שיש, יש אותה בכל מקום בעולם. העיף אותה לשם. היא לקחה חתיכת לחם, התיישבה עם הדרורים, היא לא ידעה שיש פילים בספארי ברמת גן, לא עניין אותה. אבל זה רק דוגמית לכמה ילדים שלנו, כשאנחנו חיים איתם בצורה שהנאה זה דבר בסיסי ויומיומי, אז הם לא צריכים, אתה יודע, זה, זה הולך גם לחיים של מבוגרים, כאילו, אשליה הזאת שכסף והצלחה שווה הנאה, יש תעשיות שמרוויחות מזה, אבל הן מתבססות על החוסר אה, לגיטימציה של הנאה מעצם הקיום שלנו. בקשה לייחודיות, בקשה השלישית, כבר דיברנו עליה קודם, זה הבקשה להרגיש שאני המרכז של החיים שלי, שאני ראוי להתפעלות מעצם הקיום שלי. אוקיי, okay, הרבה פעמים כשאני עובד עם אנשים על הבקשה הזאת, או גם בקורס של, של המטפלים, שיש לי בית ספר למטפלים, שבעצם נפתח עכשיו מחזור חדש, כאילו באוקטובר, שהם עוברים את התהליך הזה עם עצמם, ומפרדים מהאשליות בתוך החיים שלהם, כדי, כמו לאפשר לאנשים שבאים אליהם להיפרד מזה גם. אז בסביב הבקשה לייחודיות, אני, אני מזמין הרבה פעמים, היי, hey, בבוקר כשאתה מצחצח שיניים, תפרג תעצור, תסתכל בראי, יש שם ראי. אוקיי? Okay. רובנו פוגשים את הראי רק כשאנחנו מחפשים חדשקונים או, או משפרים, איך זה נקרא בצבא? משפרים, אה, נו, שפר מראה לך, איך זה נקרא? גל חץ כזה? לא, יש איזו סיסמה בבסיסת, שפר הופעתך? בבסיס שפר הופעתך, <laughs> בדיוק. זה מה שאנשים וגברים עושים מול הראי, הם לא, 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 יש שם זוג עיניים. תצא עם תחציה עכשיו תסתכל על זוג העיניים האלה. תראה איזה צבע העיניים האלה, תראה את האפפיים, את הריסים מסביב. אתה יודע, היה איזה זרעון, אחד מבין מיליארדים, שעשה דרך ארוכה מגיע בשביל... מגיע עד הסוף. שרק המראה הזה יהפוך לגוף בעולם הזה. מה מיוחד בו? מה מיוחד בעיניים? ולא רק הצבע של העיניים והריסים, אני גם מזמין אותם להסתכל כמו... סנטימטר וחצי מאחורי העיניים, נועד ולשאוף פנימה. רגע, אבל הגענו, ואז תסניף פנימה. ותתפעל מהדבר הזה, החד פעמי, שעכשיו הופיע למול עיניך הבוקר, במראה, בלי שהוא עוד השיג יסיג, הישגים הבוקר, בלי שהוא עוד הראה כמה כסף הוא יכול לעשות, בלי שהוא כבש <קבע> איזה אה, אישה, בלי שהוא אה, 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 תרם לחברה ולקהילה. היי, hey, אתה כבר עכשיו, אחרי הצחצוח שיניים, קיים? תסניף ותתרגש. תרשה לעצמך את הדבר הזה, כי ככה אתה בעצם נותן, אתה בעצם סביב הבקשה לייחודיות. אתה בין השלושים ושש, הופך להיות האבא הטוב, או האבא האוהב של הגיא בן השנתיים. כשאתה <laughs> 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 <שואף>, שואף פנימה את העיניים האלה ואומר, וואו, מקשיב. אין כזה בעולם, איזה מרגש שיטה טובה. אין. לתת תוקף לייחודיות של עצמך. כן, ו ולא ברעיונות ובמחשבות ובמעשים, וב� בנטו של פשוט להסתכל ולשאוף פנימה. ממש אני גם, יש תרגול כזה שמרפים את האפפיים, הופכים למבט של טיפה בהייה hmm. ומסניפים פנימה שלוש פעמים, וואו. ו ו זה, זה הרשות להתפעל מעצם הקיום שלי. הבקשה לייחודיות קראת לזה, הבקשה השלישית. כן, ותראה איזה ותרא, קטע, כן, דיברנו על אשליות, אז אחת האשליות שהתרבות, בהורות כמעשה נשיאים נפרדת ממנה, זה הנורמה שאתה ראוי להערכה רק על הדברים שאתה עובד בשבילם קשה. כשמטופלים היו שואלים אותי, אני אומר להם, מה מיוחד בך? אני עובד איתם על הבקשה לייחודיות, אז הוא אומר לי, שמע, אני חבר מתקשר בשלוש בלילה, אני יוצא לצומת מצילת פה. משהו משיש, תמיד יש איזה משהו מותנה. לא, אתה מיוחד כי אתה... ואז אני שואל, תגיד, אתה יודע שיש לך ניצוץ מטורף בעיניים שמרגש אותי מאז... כל פעם שאני פוגש אותך, אני אומר למישהו שבא... אני רק מסתכל, אני עף על הניצוץ הזה. בדרך כלל זה מביך ויש התנגדות, אבל המשפט שאמרו לאנשים אומרים... טוב, מה, אתה רוצה שאני מתפעל ממשהו שלא עבדתי בשבילו? זה אשכרה, ברור לו. סתם ככה. וזאת אשליה מטורפת, כי כל עוד הדברים שאתה מתפעל בעצמך, הם דברים שאתה עובד בשבילם, אתה אף פעם לא חווה ייחודיות. ואז אתה אף פעם לא יכול לנוח ממרוץ העכברים הזה, מרוץ הכלבים הזה של ההישגים. אז בעולם של המבוגרים אתה רואה את ההיעדר של הבקשה לייחודיות, אתה בטח כבר מנחש, כי כבר... אחד זה דרך אנשים שלא, לא, אני... כן, אני, טוב לי פה בבנק, אני, יש משכורת טובה, ואפשר ללכת הביתה בזמן, ויש קידום אחת לכמה שנים, ו... מה הגעתי לתת פה בעולם? סך הכל מה, בסדר. מה מעניין בי? עזוב, זה, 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 לא, זה לא נושא, זה, יש אחרים שמתעסקים, אה, כן, יש כל הסלבים האלה, זה לא קשור אליי. והוא מספר לעצמו שהוא חי בלי ייחודיות, ומסתדר מצוין. וזה החיים בוויתור. והחיים בדרישה או במאבק, זה, וזה... כל עולם המדיה והספורט והפרסום, כל, כל התעשיות המבוססות. אני אתבלט עוד ועוד. עוד ועוד, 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 ועוד. מאבק להגיע למספר אחד ולהיות טוב יותר מכל המתחרים ולא, ואין סוף השוואות, אוקיי? ותסתכל, אני, אני, שנינו יודעים שזה נורמטיבי, אוקיי? אני, ואני אומר גם על עצמי, ת, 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 אני, אני נורא, אתה יודע, אחת ה... ה אם אני אקבל וואטסאפ מילדה שלי 30 שנה אחרי שאני אמות והיא תשלח לי, לא זה כבר לא יהיה וואטסאפ, זה יהיה איזה הולוגרמה, ותודיע לי, תקשיב אבא, אחוז האנשים שנאבקים לערך שלהם קטן בצורה משמעותית, אני אהיה <laughs> מאוד מאוד מבסוט, אבל אני עוד יותר ממך, כי אני דור אחד לפני, פרי של הנורמה הזאת של הערכה זה סביב עבודה. Okay. אז גם אני כשאני... מוציא סרטון ליוטיוב לפעמים עם ריר על הסלע מרייר פותח וכמה לייקים יש לי אוקיי ברור אבל אני כבר לא מאמין בזה. בעומק של הדברים. כשאני עושה כשאני תופץ עצמי מה קורה מה קורה למה למה יש רק 500 ולא 5000 אני יוצא מסוגל לעצור או תוך כדי או חצי שעה אחרי רגע רגע מי זה דיבר עכשיו. זה לא שי בן ה-63 המורה והאבא זה ילד בן שלוש. אז אני מחבק אותו ואני אומר לו מותק זה בסדר. אתה לא דפוק. אתה לא צריך לעשות מדיטציה או לרוץ לסדנה או לקחת כדור. באמת באמת לא קיבלת את זה אני, הנה אני אחבק אותך. אני נותן למרוץ הזה לקבל את המשמעות האמיתית שלו כפתולוגיה ולא כאידיאולוגיה. כן. וזה פעם היה קורה אחרי שלושה שבועות ועכשיו <laughs> זה יכול לקרות אחרי שלוש דקות. שהילד הזה הוא מקבל מקום והוא לא מנהל אותי. אז אמרנו בית. הנאה, ייחודיו, הנאה ואמרנו ייחודיות. הבקשה uh, לקרבה זו בקשה הרביעית. כולנו נולדנו עם ידיעה שאנחנו ראויים לקרבה מאנשים מסוימים, לא מכל העולם. ישו יש היה היחיד שהלך על הסטארט אפ הזה שאפשר לאהוב לא, לא את כולם, אני לא, לא כזה מחזיק, מה... לא חושב שזה אפשרי לבני אדם, אבל בקשה לקרבה זו בקשה להיות לחוויית שותפות עמוקה. חוויה שאנחנו אה, בחשיפות. וביחד וב באמת, לא שותפים לאינטרס, אלא שותפים ממש נשמתית. בקשה לקרבה, הילדים לא חווים, כשהם קטנים בקשר עם ההורים שלהם, לפעמים אף פעם לא, כי קשר בין ההורה לאלו לא קשר שוויוני. אבל כן ילדים יכולים, כשההורים שלהם בקשר של קרבה, לא היררכי, ושניהם יכולים גם להיות חזקים וגם להיות חלשים בבית. וכשיש בבית, בבית תקשורת שמבט בעיניים והקשבה לרגשות ואפשרות להיות לא רק בהשגה אה, פונקציונליות אלא ילדים מסניפים מהחומר הזה ורואים את עצמם כראויים לזה. ואז בעולם המבוגרים אתה יכול לראות את האנשים שראויים לקרבה. שוב דרך אגב זה מאוד נדיר. שהם חיים בקרבה עם עצמם קודם כל. והם יכולים לנוח. כמה שבא להם מהמרוץ אחרי הייחודיות ומהמרוץ אחרי התפקוד. אלה שמוותרים על זה, שזה רובנו, זה נראה או כמי, שוב, כמו בבקשות הקודמות, כמישהו שאומר, אה, אני, כן, טוב לי בקשר הזה, אנחנו מבינים אחד את השני, יש לנו את הילדים, ויש לי את החבר'ה לשחק איתם כדורגל, אני לא, אני... אה, אתה יודע, הבן אדם חי בריחוק מעצמו, והוא חי ב... ב, ב, ב היחסים האינטימיים שלו זה יחסים עסקיים כן, בעצם. כן, באיזשהו ניוון כמעט רגשי. זה יחסים מסחרים. בק... טרנזקציונים. כן. וזה אחד הכאבים הגדולים, שגם זה נורמטיבי, גם זאת אשליה. כאילו שיחסים בבית, הזוגיות בין גבר לגבר, גבר אישה, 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 לא משנה אם חי שם בבית, היחסים שם הם יחסים... של מינוף יעדים או אתה מבין של אוקיי צריך להכיל את הילדים צריך להגדיל את ההכנסה. כן. ניהול לא, משק בית ויחסים <laughs> פוליטיים כן. ולא לא קיים שום דבר מרגש ששני אנשים יושבים לבד ושותקים או, או מתחבקים או אני בכלל אפילו לא מדבר על מין אני מדבר על עצם התחושה העמוקה שאתה לא לבד שאתה יש מישהו שקרוב אליך פה בעולם הזה. אז הוויתור זה אנשים שאומרים אוקיי אני מסתדר בלי זה. והמאבק זה אנשים ש... מחפשים את זה כל הזמן. כן, ובדרמות אינסופיות של כן הוא אוהב אותי, שיט זה התרסק לי אבל הוא אוהב אותי. כאילו נגיד התעשיית התל הנובלות. כן, ותעשי... מה שנקרא התחושה, התחושת הערך העצמי ומצבם הנפשי תלוי בכמה מישהו אחר קרוב אלינו. אנחנו לא מדברים לא. על ערך... הערך העצמי זה בבקשה שלי, ש... על ייחודיות, או mm -hmm. מדברים על תחושת הביחד. כן. עוד ועוד ועוד נאבקים על זה ובעצם אף פעם לא נחרים בתוך זה. אף פעם לא, היי, hey, אנחנו זוג. <laughs> <laughs> וואו, אני פתוח אליך ואתה פתוח אליי וזה גם בין חברים ולא רק זוגיות, אתה יודע, אקסקלוסיבית, mm -hmm. מינית. ברור. אנחנו יכול להיות גם עם חברים? לגמרי. אז בית, הנאה, ייחודיות, קרבה, בקשה לחופש לח... ביטוי, בקשה חמישית. הבקשה הזאת היא, היא גם סותרת את כל הנורמות, כאילו. נולדנו בשביל שמה שיש בתוכנו יתבטא החוצה. אני מניח שבתחומים שאתה מתעסק בהם, של הרבה אנשים שרוצים לצאת לאור עם הדברים שלהם, הבקשה הזאת היא מאוד מאוד דומיננטית שם. כי בעצם התפיסה הנורמטיבית שאומרת, שמע, משהו, הכעס שלך, החלומות של על שלך, שמור את זה לעצמך, עצמך, תביא, תביא מוצר מוגמר, ת, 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 תעבוד על זה, ותביא תהיה פרפקציוניסט, אוקיי? התפיסה הזאת היא בעצם מערכת מתוחכמת של סירוס. תוצאה שלה זה שאנשים כל החיים שלהם מתכוננים לצאת לאור. ולא יוצאים. או שאנשים מוציאים לאור את הקליפות שלהם ולא את האמת שלהם. ואז אתה רואה בוויתור, אנשים שתקועים בוויתור זה אנשים שאתה, אתה יודע, אני זה אינטל, אוקיי? מי אני? אני אה, סמנכל אה, פיתוח באינטל, אוקיי? נגיד, כל התעשיות האלה שהזהות של הבן אדם זה הזהות של העסק משתמשות בוויתור הזה על חופש הביטוי, אוקיי? כי באנו לבטא את מי שאנחנו, את האמת שלנו, כן, לא את האמת לא את של הטייטל שלנו בעבודה. בדיוק. זה דוגמה לאנשים שמסתדרים בלי חופש ביטוי. ושוב, המאבק והדרישה, ההתאגות הזאת, היא מתבטאת אצל אנשים ש... אתה מכיר את הבן אדם הזה שאתם יושבים חבורה של אנשים, והוא מגיע חמש דקות באיחור, ו... שמע, אתה לא מאמין מה קרה לי, אני אצטרף שם מאחר אבל היא התקשרה שוב והיא לא יכולה כאילו בלעדיי ואני לא יודע מה לעשות וממלא את כל החדר ב... <laughs> בתכנים שלו בפנימיות שלו ברגשות שלו והוא לא יכול, הוא משתלט על, המר... על המרחב הביטוי שלו. כן אבל לא ממקום לא... טוב. לא, מקום של מאבק כמו שאמרנו קודם כאילו הוא לא גמיש הוא לא יכול להיכנס לחדר לראות אה מתקיימת פה שיחה אז äh, עוד 20 דקות אני אדבר או אולי אני לא אדבר בכלל. כי כן, אני יש לו חופש ביטוי בעולם, לכן אני לא צריך להיאבק עליו. אני יכול להתבטא בכל מיני מקומות ואני יכול להתאים את הביטוי שלי לקהל שלי. או החבר הזה שתמיד צריך להצחיק, אם הוא לא אמר את הבדיחה שלו וכולם נקראו אז הוא לא מרגיש טוב. כן. אז, אז זה המאבק לחופש הביטוי, וכמובן יש תעשיות שלמות שמזינות את זה, תעשיית הפרסום, תעשיית הסלב וכל הדברים האלה, כן. ו וכמובן שהרשתות החברתיות, כאילו, אם אני לא שם אני לא קיים. ברור. ברור. בזמן ש שזה מאבק על הביטוי. עכשיו צריך פה לסייג בסוגריים, אוקיי? מבחינת הזמן שאנחנו חיים, יוטיוב, למדוגמה, זה תופעה, או טיק טוק, זה דבר נפלא, כאפשרות ליותר נגום אנשים. לגרום לאנשים לבוא לידי ביטוי. כן, והילדה שלי בת ה-15. צריך לוודא שאנחנו באים ועושים את זה ממקום... של גמישות? של גמישות. של מאבק. כן. אז אמרנו בית, אמרנו הנאה. <laughs> אני אוהב שאתה שיטתי. נכון, אמרנו בית, אמרנו הנאה. אמרנו ייחודיות, אמרנו, אמרנו קרבה, דיוק. חופש ביטוי, ונשארו לנו עוד שניים. כן. בוא נרוץ עליהם, כי אני רוצה גם להגיע קצת, <laughs> אני רוצה כן להגיע קצת לאולי למה אפשר לעשות אחרי שהבנו איפה אנחנו יושבים באזורים האלה. אחלה. בקשה שנקראת שישית, בקשה לחופש המחשבה. וכל מה שקשור לזכות המולדת שלנו לדמיין ולהמציא, ולחיות. לחלום. לחלום, אבל גם כאן. הנורמה המקובלת היא שלחלום שחל... זה להתנתק מהמציאות. אתה אמרת קודם על ילדים, אה, אה, להיפרד מהתמימות, להיות ילד זה להיות תמים ולחלום, להיות מבוגר זה להיות ריאלי ומה ול... מביא, איך, איך, מה תביא במכולת, איך אומרים את זה, מה יש לקצות עם זה במכולת. כן. בזמן שלא, קיבלנו את החלימה ואת הדמיון, כולנו קיבלנו את זה, ככלים להרחבת המציאות, ולא כלים לבריחה מהמציאות. ואז אנשים שוויתרו על זה, זה אנשים שפשוט הם ריאליסטים. חולנים כאילו ר... מצב השוק זה הדבר היחידי שמעניין אותם <laughs> כן. לא, לא מה שהם חולמים. ואנשים שנאבקים זה אנשים שחיים בפנטזיות. מחליפים עוד פנטזיה בפנטזיה אה, הולכים עוד ועוד למה אני, אתה יודע, לסדנאות מספרים לחברים על העסק החדש הולכים להקים ואחרי חודשיים יש להם עסק אחר כאילו וכמובן ההתמכרות לסדרות ההתמכרות לחופשות ההתמכרות ל... מקור לדת, המון המון אנשים שמתחברים, לחוזרים בתשובה או מתחברים לדתות, זה בשביל המימד הזה של המעבר, שהוא לא מגיע מתוכי ומחיבור לחלימה שלי. כן. בבקשה השביעית, זו בקשה לחופש ההוויה. שיש כאלה שיגידו שזו בקשה שנוגעת לרוחניות, אני לא אוהב את המילה רוחניות, כי היא עברה שימוש לרעה במשך אלפי שנים. מבחינתי זה חיבור לנשגב, חיבור למקודש, חיבור למשהו לא חומר, למשהו מעבר. וגם פה הנורמה שמגדלים אותנו, ולא משנה אם אנחנו דתיים או חילוניים במשפחה שלנו, מגדלים אותנו על אלוהות שהיא, צריך לעבוד אותה, צריך להתאים את עצמך לכללים שלה, צריך לרדוף אחריה. כי הילדה שלי עכשיו חזרה שוב מה... קמינו של סנטיאגו דה קופוסטלה, כאילו עולי רגל הנוצרים שעולים מכל העולם, כדי להוכיח שהם מחוברים לאיזושהי לאות, לא, כאילו... צריך ה... לבוא מבפנים. ילדים נולדים עם זה, <laughs> כולנו נולדנו <laughs> מחוברים למעבר. מרגישים את זה כשמסתכלים לים, מרגישים את זה כששומעים מוזיקה, מרגישים את זה במפגש עם בני אדם אחר לפעמים. Mm -hmm. וזה גם חומר חי שאפשר להחזיר אותו לעצמנו, אבל בדרך אישית, אינטימית, ולא מתוך איזה מאבק לעשות כן. משהו.